לכבוד היורצייט של רבינו, רב ארן יהודה לייב, בן רב נח צבי, זכוס היוגן עלינו, נדבר כמה מילים עליו, על משנוסי, על תירוסי. ברוך השם, אני אומר, במשך השנתיים יצא ללמוד, יש גם במוקלטים, 50 שיעורים. אז זה לא נעים להגיד קשה לדבר. איך דיברת כל כך הרבה אם קשה לדבר. אבל יש הבדל בין לקחת מאמר וללמוד אותו לבין לדבר ביורצייט זה יותר לדבר על האדם עצמו. ולדבר על האדם עצמו זה הרבה יותר קשה. כי זה הרבה מעבר להשגה שלנו. זה הרבה, באמת, הרבה מעבר להשגה שלנו. קשה לקלוט, קשה להשיג. זה ישומר לך, לא יסבהורן גויה בקוצאיו. באמת. כמה שהתקרבת, כמה שעמדת ליד, כמה שראית משהו, אתה יודע שלא ראית כלום, אתה יודע שלא השגת כלום, אתה יודע שאין אין, אין סיכוי. דרכן דרגריך, מי יכול לטפס בהר הזה ולהבין על מה מדובר? אבל בכל זאת, פוטר בלי כלום יהיה אפשר. נכון שלא יולך המלאכו להגמר, ויאת בן חרן לי פוטר ממנו. אני לא אדבר על הרב שטיינמן בעצמו. זה באמת... גם קשה, זה האמת, זה גם קשה מבחינה רגשית, יש המון, המון המון געגועים. אבל נקודה אחת ששמתי לב אליה, ולא ראיתי כל כך, לא ראיתי שמדברים עליה, האמת, לא ראיתי שמדברים עליה. אחד הדברים שחזל אומרים, זה יוידי השם ימי תמימים. יוידי השם ימי תמימים. הקדוש ברוך הוא דואג, יושב וממלא שנויסיים של צדיקים, מיועים ליועים ומחוידש לחוידש. והגמורה מפורסמת, גמורה במגילה, שהגמורה מספרת שם שהומון הרושה רצה לגזור גזרה על עם ישראל, אז הוא בתור אחד שמבין בגורלות, הוא רצה לדעת מתי התאריך, המזל, הטוב ביותר, בשביל להשמיד את עם ישראל. אז הוא הלך והפיל פור, הוא הגוירו לפני הומון, מיועים ליועים ומחוידש לחוידש, ויצא לו חוידש נעמסור וחוידש הדור. והוא היה מאוד מאוד מרוצה. שיצא חודש הדר, הוא היה מאוד מרוצה. אומר, ספרת לנו הגמורה למה? כי אמר שבחוידש זה נסתלק מוישי יום של ישראל. מוישי רבינו מת בחודש אדר, אז הוא מאוד שמח. והוא לא יודע, אמרת הגמורה, הוא לא היה יודע שבשיבו באדור מייס מוישי ובשיבו באדור נוילד. שהקדוש ברוך הוא יושב וממלא שנויסיים של צדיקים מיועים ליועים ומחוידש לחוידש. אז מוישי רבינו נולד ונפטר באותו תאריך. זה דבר באמת שצריך להבין אותו, מה יש מזה? מה מעלה בזה? למה הדבר הזה הוא נגד הומון? מה העניין? יש לו יום הולדת ויורצייט באותו תאריך, איזה יופי. אין שתי תאריכים בשנה. כמו אחד שיש לו יום נישואים ויום הולדת באותו יום. מה העניין? מה קורה? ולמה הומון חושב שזה הורס את עם ישראל? ולא, הוא לא יודע שבשיעור אדון נוילד, אז אם ככה הכל טוב. וטוב, זה באמת, באמת צריך להבין מה העניין בזה. יכול להיות, יש לי באמת כמה מחשבות על העניין הזה. יכול להיות שהנקודה של ממלא שנויסיים של צדיקים מיועים ליועים מחוידש לחוידש, זה פשוט, אתה רואה מישהו שהיה פה ויצא, הוא מת. אין מיסה בלוי אובו, אין ייסורים בלוי חטא, נכון? כמו הרבה שבס, יש כמו הרבה ברוכס, יש מאיר, יש הריחות בזה. לא ניכנס, אבל בגדול כשאדם מת זה אומר ששלט בו החיסרון. אולי בלשון מהר"ל היינו קוראים לזה, שלט בו ההיעדר, בסדר? הוא דבר, הוא גשמי, וכל דבר גשמי הוא חסר, כל דבר גשמי הוא מתקלה, חומרים מתקלים, והיות וגם הוא נעשה מחומר מתקלה, כמה שהוא אלוקי וכמה שהוא קדוש, גם הוא חומר מתקלה, והנה, החומר הזה התקלה, הוא פסד, הוא נפסד, הוא נהרס. אתם באים להסתמך על כוחו של מוישה רבינו, הנה, מוישה רבינו גם הוא נפטר מהעולם. ופה בעצם גם השאלה, מוישה רבינו הרי נולד בזיין באדור ונפטר בזיין באדור. הוא קודם נולד ואז נפטר, נכון? זאת אומרת שזה זכות היום הולדת של מוישה רבינו לא הגנה אפילו על עצמו שיחזיק מעמד שהוא לא ימות. הוא עצמו מת בזיין באדור. אז הזכות הזאת אמורה להגן עלינו? אם על עצמו לא הגן, איך יגן על אחרים? זה הרי התיינה תמיד שהחזל אומרים לגבי אבי דזורי. שאנשים מגיעים למסקנה, על עצמו הוא לא יגן, על אחרים הוא יגן. אז הוא על עצמו, אז מה, איזה זכות יש ביום הולדת שעל עצמו זה לא יגן, שהוא נפטר באותו יום? אז מה זה, והוא לא יודע שבשיבה באדור מייס מוישהו, בשיבה באדור נוילד. מה, ואיזה תועלת יש מזה?
יכול להיות שאפשר להבין את זה בצורה כזאת. בדרך כלל מה הבעיה? שהוא מת. הוא מת, הוא לא הגן על עצמו אפילו. הוא מת, יש בו היעדר. הוא גם חומרי, הוא גם פסד, הוא גם חומר נפסד, הוא גם חומר מתקלה. איזה מיילה יש בו? אבל אם הוא נפטר ונולד באותו יום, מה זה אומר? הוא נכנס לישיבה, הוא למד פה 3 שנים, ועכשיו הוא יצא. זה לא שזרקו אותו באמצע סיוון או באמצע תמוז. הוא נשאר פה עד אחרי 9 באב. זאת אומרת, נגמר הזמן ואז הוא יצא. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם שנו יש חיים. כי אורך יומים ושנו יש חיים ושולם יוסיפו לך. הקדוש ברוך הוא נותן לו שנים של חיים. אם הוא סיים באמצע השנה הוא פרש ויצא, מה זה אומר? ששלט בו העדר, שלט בו חיסרון, יש בו אובוין, שולטת בו מיסה, שולט בו את המקרי הגוף האלה שבאים מהיותו חומרי. הוא לא התעלה לדרגת להיות דבוק באלוקות עד כדי כך. אבל ברגע שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא ממלא ישנו יסיים של צדיקים, זאת אומרת הוא גמר שנה ולכן הוא יצא. זה שפשוט נגמר הזמן להיות פה ואז הוא קם והלך למקום אחר, זה לא אומר שזרקו אותו. זה אומר שפשוט הוא גמר את התפקיד פה, אז הוא המשיך לעולם הבא, לעולם שאחרי. כשבשיבה בעד אומייס מוישה, ובשיבה בעד או נוילד, זה רק אומר שהמוות פה לא היה מצד החיסרון. המוות פה היה מצד סיום התפקיד במקום הזה, והמשכו במקום אחר ובצורה אחרת. מרוממת יותר, הוא פשוט עבר מישיבה קטנה לישיבה גדולה. הוא סיים את הכולל הזה, הלך לכולל אחר. יש פה באמת התקדמות, ולכן זה הטעות של... זה לא שהיום הולדת יש בו מעלה, עוד פעם, אולי יש כאלה שרצו להביא מפה ראייה של יום הולדת יש מעלה, פה אתה רואה, לפי הפשט שאנחנו מציעים עכשיו, לדרך אפשר, ליום הולדת אין מעלה, היום הולדת והפטירה באותו יום רק מראה שהמוות לא הגיע מצד חיסרון, אלא הגיע מצד השלמת התפקיד. יש מהלך נפלא שנמצא בזרש שמשון. זרש שמשון, ספר ידוע כחיים שמשון נחמני, אחד מגדולי ישראל לפני 300 שנה. הספר הזה גם ידוע כספר שסגולה ללמוד אותו. ובפרשת חיי סורו, לפני כמה שבועות, לפני חודש בערך, היה פרשת חיי סורו, ואז ראינו פה את השתיק לזה, וזה מאוד מעניין. הוא אומר, והיו חיי סורו, מביא את זה, מה אתה לומד עם הריום, היום או לא יום השני ישי, ללמדך שהקדיש ברוך הוא, כמו בסוית המם המדבייס, ללמדך שהקדיש ברוך הוא משלים שני ישיים של צדיקים, מיום ליום ומחוידש לחוידש. אז הוא שואל, וקושה, דאור רובם של צדיקים וחסידים לא מתו ביום לידתם, ולמה לא ישלים להם? שאלה אחת. אז הוא אומר, ויש לדקדק, הלשון גם כן, הוא אומר, מה זה מיום ליום, מחודש לחודש, הוא ממלא מיום ליום, מחודש לחודש, מה זה האריכות הזאת? אומר, אז זה ראשים שואים, תשמעו פשט מדהים. אומר, יש כמו רבי ארכין, פריק טס, דף למד א', ומד א', עד יוין מלויס, לא ישון עוד מימו, מה זה? מי שקנה בית בארץ ישראל, בזמן שהיובל נויג, בעיר שמוקפת חומה, זאת אומרת, יש בה קדושה מיוחדת, בעיר שמוקפת חומה, יש לדין של מחנה ישראל, מצורעים משתלחים משם, יש לדינים מסוימים. אדם שקנה בית בבוטי אורי חומה, בית בעיר מוקפת חומה בארץ ישראל, בזמן שהיובל נויג, יש לו שנה לפדות את הבית. נסתיימה שנה והוא לא פדה את הבית, הבית נחלט לצמיתות ביד הקונה אותו. פסוקים בתורה. מה זה עד מלות לא שנה תמימה? מה ההגדרה של זה? מחלוקת רבי ורבנן, עד מלויס לא ישנה תמימו. רבי אומר, בין שנה פשוטה, בין שנה מעוברת, מונה שין סמכי ימים. זאת אומרת, בדרך כלל שנה זה שינון הימים, שנה, כן? שינון הימים או שינון דלת ימים. בדרך כלל שנת לבנה זה שינון דלת ימים. ואז יש לך, בשנת חמה יש, שין סמכי יום. נכון? שתנה, 12 חודשים זה שינון דלת, 354 ימים. בשנת חמה כמה יש? 365 ימים, כמניין. מצוות לא תעשה, כמניין הגידים שיש באדם, וכו'. אז הוא אומר, אדם קנה את הדירה באלף בתשרי, עד מתי נותנים לו לפדות את הדירה הזאת, את הבית הזה בבוטי אורי חוימו? עד יוד אלף בתשרי. בסדר? יש לו שנה תמימה, עד מלות לו שנה תמימה. 365 יום. חכומים סוברים? שלא, שנה זה שנה, שנת לבנה, י' בייס חוידש. בשנה פשוטה נחלט הבית לסוף י' בייס חוידש מיום ליום, שין נון דלת ימים. אבל בשנה מעוברת נותנים לו את כל חוידש העיבור, הוא מרוויח את חודש העיבור. זאת אומרת, מה קורה בשנה מעוברת? לפי רבי איסדת, לפי רבונון הרווחת. כי לפי רבונון יש לך שין בי הימים, כן? כמו שהיה השנה המעוברת האחרונה. לעומת זאת, לפי רבי, יש לך רק שין סמכי ימים. לעומת זאת, בשנה רגילה, לפי רבונו יש לך רק שין נון דלת ימים. לפי רבי, יש לך שין סמכי ימים.
נכון? זה ההגדרה בדרך כלל. אז יש פה, בין לרבנון, בין לרבי, יש כולה וחומרה. אומר לכן, אמרו בגימורה, אומר הזירה שמשון, שהקדוש ברוך הוא נותן לצדיקים בתשלום שנותיהם, למר כדי איסלי ולמר כדי איסלי, הוא מותן להם את שתי החלקים, גם יום ליום עונה להם ימים כסבורת הרבי דומר מויני יומים, ועוד בשנה מעוברת נותן להם כדברי חכום עם חודש יותר, וכך שני זה הם תמימים, מוסיף להם גם את ה-30 יום של חודש מעובר, וגם את ה-11 יום של שין סמכי ימים, והכל ביחד זה מיועים ליועים ומי חוידש לחוידש. אז כמה זה סך הכל? 30 ועוד 11? זה 41 יום. יש לנו צדיק כזה שנולד, ו-40 יום ואחד אחר כך נפטר? כן, הרב שטיימן. היום הולדת שלו זה בי' ג' בחשבן, והוא נפטר בחוף ד' בכיסלב. זה מעניין שזה יוצא בדיוק ממה לשניסיים של צדיקים מיועים ליועים וחוידש לחוידש, לפי שיטת הזרשים שלו. עכשיו, למה זה? הזרשים של עצמו אומר שיש פה כמה אפשרויות. זאת אומרת, יש אפשרות שהוא מוסיף לו את כל השנים שלו, אבל פה אתה רואה יוים ליוים וחוידש לחוידש. גם 11 יום האלה ששיטס רבי, וגם ה-30 יום ששיטס רבונון, כשבורך הוא ממלא שני סיים של צדיקים, יוים ליוים ומחוידש לחוידש, ויחד זה נולד בי"ג בחשבון, לפי החשבון של הזרשים שלנו, הוא אמור להיפטר בחוף ד' בכיסלב. זה מעניין, לא ראיתי גם שעומדים על זה, אבל עוד פעם, בזרשים של עצמו הוא אומר שיש גם שהוא מוסיף את כל הימים והחודשים. זאת אומרת, כל צדיק זה אחרת, אתה רואה שמשה רבינו עצמו נולד בזיים באדר ונפטר בזיים באדר. זאת אומרת, זה לא אפשרות יחידה שממה לשני סיים. יש כמה אפשרויות שממה לשני סיים. ויש שיטה שזה הולך מיועים הבריס. והרב שטיימן בעצמו אמר לחזוניש שהוא נולד ביוד בחשבן ונפטר ביוד דלת בחשבן, שהיה ממלא והוסיפו לו עוד 4 ימים, שזה יהיה בשבס. או אולי הוא לא אמר בדיוק את המינים האלה, אני לא זוכר, משהו בערך בסגנון הזה. זאת אומרת, יש כמה חשבונות בממלא. אבל פה זה מעניין שהממלא הזה, זה באמת שלפי השיטה הזאת. טוב, הוא מציין שגם במחילתא יש מחלוקת, אם משה רבנו נולד בזיין בשבט ונפטר בזיין באדר. זאת אומרת שהוסיפו לו חודש עיבור. זה גם שיטה אחרת. יש גם שזיין אדור א', זיין אדור בייס, יש גם מתי הוא נולד, יש גם בחשבונות בגמורה, בגמורה בסויטה. טוב, בוא נעצור פה בעניין הזה. אבל יש משהו אחד שכן חשוב לנו מאוד לדעת. בסוגיה הזאת של הקדוש ברוך הוא יש ומעלה שניסיים של צדיקים ובגמורה במגילה, הגמורה אומרת לנו שם שהזכרנו מקודם את השאלה, בשיבה באדר מייס מוישה ובשיבה באדר נוילד. אז אחסון סויפר שואל, שאלה אחת שאלנו מקודם, אז מה? אתה רואה שהזכות שלו לא הגנה עליו. אחסון סויפר בחידושים, במגילה. הזכות שלו לא הגנה אפילו על עצמו. שאלה שנייה, זה הסדר? בשיבה באדר מת ואז בשיבה באדר נולד? הפוך, לא? בשיבה באדר נוילד מוישה ובשיבה באדר מייס מוישה. זה הסדר שזה צריך להיות. אז מה הפשע? למה כתוב בשיבה באדר מייס מוישה ובשיבה באדר נוילד? אומר אחסם סויבו בדברים נפלאים, אומר תדע לך, אדם שחי בעולם הזה, זה רק הכנה לחיים האמיתיים של אחר כך. ואצל צדיקים זה ודאי ככה, כי צדיקים במיסוסום קרויים חיים. וכלשון הזוהר הקודש בפרשת אחרי מויס, צדיק כדי יספטר מאלמו דין. איו באי אלמה יתיר מבחיוי, דבחיוי איו בחד אלמה, ובוזר חיוי איו בתלס אולמין. בתרגום לשפה המדוברת, שצדיק שנפטר מהעולם, הוא נמצא פה איתנו יותר מאשר בחייו. שבחייו הוא רק בעולם אחד, ואחרי חייו הוא נמצא בשלושת העולמות. זאת אומרת, הצדיק עדיין חי. מתי הוא נולד לחיים האמיתיים האלה? ביום שהוא נפטר. בשיבה באדור מייס מוישה. ובאותו יום, באותה שנה, בשיבה באדור נוילד לחיים האמיתיים. כל ההכנה לפני כן הייתה הריון. הריון, לפעמים זה הולך קשה, לפעמים זה הולך קל, לפעמים יש בחילות, לפעמים יש כל מיני סיפורים של הריון, כן? אבל זה הכל רק הכנה לקראת החיים האמיתיים שמתחילים אחר כך. ולכן יש כוח גדול מאוד, גם ביורצי של צדיק שכתוב בספרים, שביורצי הוא בעצם יורד לשכון להיות בתוך הקבר שלו. צדיקים כשהם מסתלקים מהעולם, הם מקבלים מבט אחר על החיים. הם מקבלים מבט אחר על כל מה שקורה פה בעולם. כי שם, בשורש, הכל טוב. שם כל מה שעובר עלינו זה שטויות. זה הכל הכנה לקראת משהו הרבה יותר גדול. אבל כשהצדיק יורד ביום של היורצייט, והוא רואה את המציאות, הוא רואה אותה דרך העיניים שלנו. דרך הבחיות שלנו, דרך הכאבים שלנו. ולכן יש לו גם כוח לפעול ישועות הרבה הרבה יותר, דווקא ביום הזה. ושאנחנו מדברים על הרב שטיימן עם אהבת ישראל המופלאה שלו ואת האהבה שלו לכל יהודי ובפרט לכל בן תוירה ולכל אחד בעולם, זה יום שהוא מסוגל באמת לפעול דברים, להתחזק בדברים ולפעול דברים. יש האמת היא, יש מאמר, אני לא יאריך את כולו עכשיו,
יש מאמר בימור לפיטי לעוזר על חנוכה, זה מאמר מחנוכה תוף שינון, שהוא מדבר על הגמורה של לא מאסתים ולא יגיעלתים לך לא יסום. אמרת הגמורה במגילה י' א' ו' א' שהעמדתי להם דוני אל חנניה וישל ועזריו, לא יגיעלתים בי ימי אבונים שהעמדתי להם שמעון הצדיק וחשמונאי ובניו ומתיסיור כהן גודל, לך לא יסום בימי הומון שהעמדתי להם מורדכי ואסתר, לאופר בריסי איתם בימי פרסים שהעמדתי להם רבי וחכמי דוירויס, כי אני השם אלוהיקיהם לאוסיד לובוי שאין כל אומה ולשון יכולה לשלוט בהם. מה זה העמדתי להם? הצדיקים האלה עבדו, לא עמדו משמיים. זה לא איזה עיר וקדיש משמעי הנוחיס. עיר וקדיש משמעי הנוחיס לא נאמר על אדם, זה נאמר על מלאך, נכון? פוסק בדניאל. זה נאמר על מלאך שיורד מהשמיים ואומר גוי דוילונה וכו'. אז, אבל זה מלאך שיורד משמיים, אז מה זה העמדתי להם? רק מה, יש פה באמת נשמות שהקדיש ברוך הוא נתן להם, רוח הקדיש ברוך הוא שצדיקים מועטים, כמו רבי יומה, כן? דף למד חסמת בייס. עומד ושטולון בכל דור ודור. מה פירוש? הקדיש ברוך הוא שלח. למרות שיש בחירה, ולמרות שהקדוש ברוך הוא יודע הכל, ההנהוג היא שהוא מוריד נשמות כאלה ששייך שיהיו צדיקים, אבל גם שייך שיחטאו חס ושלום. אבל מהנשום הזה גדולים האלה יכול לצאת צדיק. הקדוש ברוך הוא העמיד לעם ישראל את החנניה ומישאל ועזר, את שמן הצדיק וחשמונאי ובונו ומתיסיור כהן גדול, שהם לא מוכרחים להיות צדיקים. אבל הם יכולים לעשות את העבודת השם שלהם. יש להם את היכולת על ידי העבודת שלהם להגיע ולגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם ולתת לדור כולו. להציל את הדור כולו, לרומם את הדור כולו, ולהגיע לקיום האבטוחה שלא ימאסתים ולא יגאלתים לך לא יסום, להופר בריסי איתום כי אני השם אלוהיקיהם. כך זה באמת כל התקופה של היוונים, הוא מעריך מאוד להסביר את זה, איך שזה הולך בכל פרט ופרט, אמר, עמדתי מורדכי ואסתר, עמדתי, אמר, עוד צדיקים, היחידים האלה, עם הכוח של שמן הצדיק והכוח של חשמונאים, עמדתי להם, עמדתי להם, כשבור עמד לעם ישראל ונתן אנשים על אנושיים, מעבר לדור, מעבר לתקופה, מעבר למצב, שיהיה יכולת לעמוד ולהחזיק מעמד בדורות האלה. הדורות שלנו חלשים. הדורות שלנו חלשים. זה לא סוד, וכל מי שנמצא פה היום רואה את זה וחוש מרגיש את זה על בשרו. אבל כשמתבוננים לראות איך אנחנו מחזיקים מעמד, רואים שהקדוש ברוך הוא נותן הרבה יותר ממה שאנחנו מעמידים את עצמנו. לולי זה לא היינו יכולים להגיע לכך. יש פה משהו מאוד עמוק, ובדרך כלל מי שנכנסים לזה ומדברים על זה בהרחבה גדולה זה בחסידס, יש על זה הדיבור, שאדם צריך להכיר את המצב האמיתי שלו ולהכיר כמה הקדוש ברוך הוא עוזר לו. זאת אומרת, אדם צריך לחיות כל הזמן מתוך ידיעה שאני אפס ואני כלום ואני בפני עצמי לא מסוגל לשום דבר בעולם, אבל באותו זמן לדעת שהוא מסוגל לכל דבר שיש, והוא מסוגל לדרגז הכי גבוהות שיש. הוא יכול להגיע ולעמוד ולהתרומם למדרגז הכי גדולות שיש. וזה בעצם אומר, ואני מצטט את הלושן של הרב שטיימן, הוא אומר, אנשים בדורנו מגיעים בהרבה דברים יותר ממה שיכלו להגיע בדורות קודמים. היו לומדים היום באסמודה שלמדו לפני שני דורות, היו הרבה יותר גדולים. מה, מצד אחד, יש פה קטנס גדולה מאוד, יש מקום מאוד נמוך היום בעולם. ומצד שני, יש סייעתא דשמיא גדולה להגיע לדרגז הרבה יותר גבוהות. זה תלוי גם בזה שאדם ידע שזה לא אני. האדם ידע שיש פה משמיים קיום אבטוחה של לא יסי שוקח מפיזרוי, והקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, והוא העמיד לזה חכמי דוירויס, ומי שמתמסר ברצינות, אני מצטט, ומי שמתמסר ברצינות ורצונו להתעלות, נותנים לו מלוא חוכמו שיוכל להיות מחכמי דוירויס. הרי כל אדם, ובפרט הצעירים שיכולים להתעלות מאוד, צריכים לדעת, דאף על פי שאנו חלשים, ויכולים לחשוב איך אפשר להגיע למיילס דורות הקודמים. מכל מקום לא גודלים רק עם הזכויות העצמיים, אם זה היה תלוי בך, באמת אני לא צריך לספר לך איפה היית. נוי רבו היום היית, אם זה היה תלוי רק בך. אלא כשמתמסרים כמה שיכולים, מקבלים הרבה יותר ממה שהיה שייך. ללא עשיית ידשמיה מיוחדת, שהדור צריך לכך מידוי רויס. לכן מוטל על כל אחד, ובפרט הצעירים, לקבל על עצמם, כן? להתמסר, להיות עובדי השם, בלימוד, בתפילה, במידס טויבס. כשמתמסרים לזה, נותנים עשיית ידשמיה מיוחדת משמיים לקיים את ההבטחה שלעמדתי להם אשכח מידוי רויס. הדרך לזכות לזה, על ידי התמסרות ברצינות, והקדוש ברוך הוא יעזור שכל אחד יזכה לזה. יש פה נקודה של דיבור עליו עצמו, כן? זכה וזיקו אסורבים. ויש פה גם אמירה לכל אחד מאיתנו. אנחנו נמצאים באמת בדור קשה. ההתמודדות היום לא פשוטות. לעצום עיניים ולהגיד הכל טוב, מעולם לא עזר שום דבר. בת יענה תוכיח ששום דבר לא עזר. דרך כזאת לא עובדת. צריך לאדם לדעת שבאמת הוא נמצא בפסיעה קטנטנה משממתי שער איתום ושער הנון, וזה המצב. אבל
יש הקדוש ברוך הוא, והוא נמצא בכל מקום, והוא נמצא איתך, והוא רוצה שתצליח. אם רק תסכים למסור את עצמך בידיים שלו, וללכת אחריו, ולהתרומם על כרפי נשורים ואובי אסכם אלוהי, זכוסוי, הגודוי לים וידלונו ולזרענו, שנזכה באמת להתרומם ולהידבק באור השכינה תמיד. שכוח.